אחד לחברת הניהול שאתה הצגת פה, האם בכלל חברת ניהול עשויה להתקיים במתכונת שקיימת היום בעוד 5 שנים? אני רוצה להסתכל 5 שנים קדימה. אני גם משליך את זה לקניונים. עברנו פה על הקניונים. אם אני הייתי חייזר והייתי מגיע היום למדינת ישראל והולך לקניונים, הייתי אומר לכם, מה קורה לכם פה? הכל אותו דבר אצלכם. הם לא עושים שום דבר אחר. כל חברה מהחברות שציינו שם, כל אחד עם האופי שלה, ביג וביג וזה וזה, אבל כל הקניונים שלנו עושים אותו דבר. אבל השאלה היא, לאן הולך העולם הזה של הקניונים מבחינת העתיד? זאת אומרת, אם ישנם אלה שהם דעות או מחשבות או רעיונות שהם אחרים. אני חושב שזה סוגיות, אני לא יודע, אבל זה מעניין. אני לא בטוח שאני יודע לענות על הכל, וגם אני לא רוצה לצאת דווקא מזה שלא דיברנו על העתיד של פרומול, כי עוד נדבר עליו. אני חושב שזה מופיע בהמשך. תראה, ב-94 שנסעתי לארצות הברית, זו פעם ראשונה שראיתי איך עובד המסחר בארצות הברית באמת. גרתי 3 שנים, משרד שלי היה בתוך חברת ניהול אמריקאית, הבנתי את כל התפיסה, איך זה עומד, והבנתי שבסופו של דבר השוק הישראלי של אז היה שוק של יזם, קבלן, בעלים, רק שזה היה אותו בן אדם. נתן היה אז בעמות, חבס היה בעל הקרקע, היזם, הקבלן, בסדר? ובסוף הוא מכר לעמות 20% בשביל להקטין קצת את הסיכון, או לדנקנר. אבל זה היה מין איזה רצף כזה. ואז באתי לארצות הברית, וגיליתי שזה בכלל בנו אחרת. יש יזם, שהוא בכלל לא בונה בדרך כלל, אלא הוא מוציא את זה באיזה. והוא עוד בתהליך הבנייה, כבר יש לו קונה שקנה את זה, שזה פחות או יותר מה שקורה היום. אותה חברת ביטוח, אז שם, בגלל ההבדל בשוק, הקרן גמלאות של פועלי הזבל של ניו יורק, אגב, אכלו אותה פה בארץ עם סטימצקי ומרסטון, אבל על העיקרון הזה, בסדר? הרי יש את הסיפור שההוא נכנס זה של הקרן פועלי הזבל בניו יורק, והוא אמר לו, וואנה, אני יש לי מיליארדים, מה אתה רוצה להשקיע בישראל? אין בעיה, קח $500 מיליון. בסדר? כי הוא היה יהודי, הוא זה שהוא יושב בכלא עכשיו, לא זוכר את השם שלו. אז אותו דבר שם, יש לך קניון במיימי, נכנסים לקרן הגמלאות של המכבי אש באיידאו, והוא נורא אוהב את מיימי, כי אשתו אוהבת להשתזף על החוף פעמיים בשנה, מוכרים לו את המרכז עוד לפני שנגמרה הבנייה. שוק אחר לגמרי. ואמרתי, לא יכול להיות, גם בארץ יום אחד זה יהיה, ולכן היום כשאני מסתכל על זה ואני רואה פה את חלק מהאנשים שיושבים פה, אז יש לנו הרבה מאוד יזמים שהם רית אחד, מגדל, הפניקס, הראל, כלל, זה בעלים בקצה. ו40 שנה אחורה בארצות הברית, הם לא ניהלו. אז למה שבארץ ינהלו? כי בארץ לפעמים חושבים שאנחנו יכולים להיות יותר טובים מזה. אבל עובדה היא שחברות הביטוח רואות בעיני רוחם ניהול של מישהו אחר, ורק פיקוח מלמעלה. מפני שהם מבינים שבמשאבים שלהם, בזמן שלהם וזה, הם יכולים לעשות הרבה יותר כסף בגיוס כסף, מאשר להקים מנגנון שגם מנהל אותו. ולכן אני לא רואה את השינוי הגדול שיכול להיות בתחום הזה. התחום הזה של בעלות על קניונים ימשיך ויתחזק בארץ, שיהיו יזמים בנפרד, וגם אם יהיה כזה גבי אדרי שבדרך הצליח להנפיק אג"חים וזה, ההיסטוריה מלמדת שבסופו של דבר הם נעלמים. אז או שבגלל שהם חברה משפחתית, אז הדור השני מתנהל בצורה אחרת, או לפעמים פתאום יש איזו מצוקה כזאת או אחרת, אז מוכרים חתיכה מפה וחתיכה משם. נוצרים שינויים, אבל החברות ביטוח לעולם, 50 שנה בארצות הברית, חברות הביטוח מחזיקות את המסה הכי גדולה של נדל"ן. אז מבחינה זאת אני חושב ש5 שנים מהיום, השוק רק יתחזק לטובת ה-third party management, שהאמריקאים קוראים לזה גוף שלישי שמנהל, ועובדה שגם הגופים, דיברנו על מה שקרה עם קניוני ישראל ומליסרון, אתה יודע, עושים טעות אחת, כי זה נעלמים פתאום. ולכן אני חושב שהגוף ימשיך להתבצר פנימה, מה גם שהכסף של החברות השקעה האלו הוא הרבה יותר זול, בטח בעידן הנוכחי, הוא הרבה יותר זול מכל כסף אחר, זאת אומרת, הם יכולים לקנות הרבה יותר מרכזים בצורות הקיימות היום. אז מבחינה הזאת אני חושב שהשוק הזה של ניהול חיצוני ילך ויתחזק. לגבי הקניונים בעתיד, כל המסחר האלקטרוני, כל מה שקורה בעולם, אני חושב שזה ישפיע באיזושהי צורה. אני לא מסתכל
מסתכל על שנה, שנתיים קדימה, אני מסתכל עוד יותר רחוק. בטוח שזה ישפיע. אז קצת אמרו פה, אתה יודע, כמו שהחנות של גוגל נכנסה במקום החנות, שעכשיו הייתי בפשן מול בלאס וגאס, יש חנות של גוגל. מדהימה. וראית אותה? הייתי בפשן. כן, בדיוק, הייתה עם אמא שלה ואחותה, אז הם התעסקו רק באופנה. אבל, בסדר, אבל יהיו דברים שימצאו את עצמם. אז יכול להיות שהסחירות תרד, אבל לא יהיה מקומות ריקים, כי תמיד יהיה משהו אחר. יכול להיות שהסוכנות נסיעות, אתה לא תדבר עם בן אדם, אתה תדבר עם מחשב. אבל אתה תגיד לו, אני רוצה לנסוע לבאם, אז הוא יגיד לך, רגע, תסתכל, הנה התמונות של המלון, והוא לא יצטרך להסביר לך, הוא יוכל להראות לך. אז נכון שתוכל לעשות את זה מהבית, אבל אתה תוכל לעשות את זה גם כשאתה מסתובב בקניון. אז זה ימציא את עצמו מחדש, זה ייצר איזשהו צורך של אנשים להסתובב, להתקהל, לגעת. ירון. גם בקניון יהיה עניין שלמכור יותר ופחות זמן. הזמן של האנשים בעולם המודרני הוא מאוד מאוד יקר. נהדר. עכשיו אני חבר את זה מה שאמר רפאל. עכשיו, תזכרו מה שאמרתי לכם, מה שהיה פה ב-1988, 90, 92. ערוץ אחד בטלוויזיה, שחור לבן, ערבית מ-5 עד 8, אין מזגן בבית, אין טלפון, אין זה, בסדר? ואחד, לעומת מה שקורה היום, עם תחרות נוראית על הזמן הפנוי שלנו, בסדר? בזמן שאתה יכול... מי ראה כדורגל השבוע? מי לא? מי בזמן שהוא ראה כדורגל הסתמס, ענה למיילים, שיחק אנגרי ברדס? לא אנגרי ברדס. אסור מה? אסור. קיבל כניסה, כן. בסדר? מי לא ראה כדורגל? זאת אומרת שהזמן הפנוי שלנו הפך להיות מאוד יקר. בסדר? אז אם פעם היה לנו המון זמן, כי היום יש טלוויזיה מרובת ערוצים, אז אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לראות כדורגל, ובאותו זמן לענות למיילים או... מה? זה מגיע למצב שאתה יכול לראות שני תוכניות במקביל. יפה. אז הזמן הפנוי שלנו הולך להיות הרבה יותר מצומצם. מה שאומר שבסוף, אם רנואר הוא מספיק אטרקטיבי, אז יבואו לרנואר. יבואו לקסטרו, יבואו ל-H&M, יבואו... וזה מה שגסטרו בעיניי, וגם רנואר הולך בעקבותיו, מנסה לעשות. הוא בא ואומר, אני רוצה שאנשים יצאו מהבית לקסטרו. אני לא רוצה שאנשים יצאו מהבית להסתובב בקניון. אני אתן להם קניון בתוך קסטרו. ולכן כשהוא עושה חנות בלב המפרץ של 1,600 מטר, בדיוק כמו קסטרו תל אביב בדיזינגוף סנטר. אני בטוח שיש אנשים בתל אביב שבאים לדיזינגוף סנטר מתוך ידיעה שהם באים לקסטרו תל אביב. איזה חנות יש בקומה האמצעית של הסנטר ליד קסטרו? יש שתי חנויות משני הצדדים. אני מבטיח לכם, תנסו לחשוב רגע, אחת אתם תדעו ואחת לא. אפל אתם תדעו, מה יש מהצד השני? סתם חרה, טופ שופ, נו. טופ שופ. אם אתם עומדים מול קסטרו בקומה האמצעית, בצד שמאל יש אפל, או בצד ימין יש אפל, ועל ידו יש טופ שופ. אבל מי זוכר שיש טופ שופ? כי כמו טופ שופ יש עוד 50 חנויות. ולכן, זה היכולת שלך, בסוף, לבוא ולהגיד, אני הולך, זה מתחבר למה שאמרנו, למותג, למוצר. אתה תבוא עכשיו לקניון מסוים, כי אתה תבוא לחנות שיהיה עוגן החדש. עוד שאלות? כן, רפאל. קודם כל תודה על זה היה ממש מעניין. ואני רוצה לי להקליט אותך, לשאול אותך, נכון להיום, 10 שנים, אפשר גם להקצין את זה ל-15 שנים, ישראל, קניונים, מה קורה? מבחינת, סתם לדוגמה, האם אתה חושב שיהיה עסקים ידידים, במקומם, בשנים חדשים, אנחנו הולכים לריבוי של שטחים מסחריים, ואנחנו רואים את המדדים האלה הולכים, אנחנו יודעים מה קורה. בואו תן לנו איזה... קודם כל יש הרצאות כאלו בהמשך, זה מפגש ראשון, אז זה יהיה. מה?
ההצעה הבאה של תמיד שלו. בסדר, תמיר ידבר על זה, ינון יכניס מילה פה, מילה שם, בפעם הבאה יש... אנחנו נדבר על זה כל הזמן, כי בסופו של דבר, זה מה שאני אמרתי, אני חושב שזה היה לפני שהגעת, אנחנו בסך הכל מתקנים את ההיסטוריה, זאת אומרת, המחשבה הקריאטיבית שלנו, היכולת שלנו לבוא ולהקדים, הרי מה זה רחוב הארבעה? רחוב הארבעה זה תהליך שהשוק בנה, עוד מסעדה ועוד מסעדה ועוד מסעדה, כי יש משרדים בצהריים, ואנשים רצו לאכול בצהריים, ואז היה מסעדה ועוד מסעדה, ואז פתאום בערב ראו שיש שם 10 מסעדות, אז אמרת לאשתך, בוא ניסע לרחוב הארבעה, בטוח נמצא מקום במסעדה. אני אומר לך, היום זה שטויות, אתה עושה באייפון מהבית ואתה מזמין מקום. אז כשאנחנו באנו וחשבנו מה לעשות ביחין פולג, מה עשינו? המצאנו את רחוב הארבעה. ראינו שיש ככה וככה אנשים, יחין פתח תקווה, ככה וככה אנשים שעובדים שם באזור, אז הנה יש לנו את הצהריים, ואם נעשה מספיק מסעדות, אז יהיה לנו את הערב. כל הזמן אנחנו צריכים להמציא את העתיד. ולכן אנחנו נטפל בזה בכל המפגשים האלו, בלטפל איך אנחנו נמציא את העתיד, נמציא את העתיד. אמר לי פעם מישהו, אם אתה רוצה לחזור את העתיד, תחזור לעוד 100 שנה, לא לעוד 10 שנים, למרות ש10 שנים זה הרבה זמן. אבל בתכלס לא יקרה כלום. כי הכל, יש פה איזשהו... מגמות שקרו בעולם. אין כזה דבר בנו יותר מדי. כי אם בנו יותר מדי, בסדר, בוא ניקח. אני זוכר את התקופה, בטוח חלקכם זוכרים, שהיה בעיתונים כתבות ענק על העובדה שבחיפה עיר הקניונים. בסדר, אתם זוכרים? כן, לפני 7-8 שנים, בנו את זה. הנה פתאום נפתח איקאה עם קניון נדו, אף אחד לא מצפצף בכלל. למה? כי בתקופה הזאת האוכלוסייה באזור גדלה בעוד איזה 100,000 איש, ב7-8-10 שנים האחרונות, או בעוד 50,000 איש, אז פתאום יש הצדקה גם לגרנד קניון, וגם לקניון חיפה, וגם לב המפרץ, וגם לקירון, ואז היה לה עוד 50,000 מטר באיקאה, זה שטויות. לכן בקטע הזה, אז בבאר שבע כרגע יש מצוקה, אז אף אחד לא יבנה עכשיו בבאר שבע. בעוד 5 שנים לא יהיה מצוקה, יבנו. לכן המטוטלת הזאת תעבוד. ארוחת צהריים.